שלום, תודה שחזרת אלינו. בסרטון הזה אני הולכת להראות לך כיצד תלמידה שלי, עדנה, בת 45, עקרת בית באם ל3 ילדים, הצליחה לרדת 12 קילוגרמים בחודש. באחד השיעורים שהעברתי פנתה אליי עדנה ואמרה לי שהיא נורא משתדלת להרזות. היא מגיעה לשיעורי ספורט שלי, היא מנסה לאכול כמה שפחות, ואפילו הצליחה לרדת כמה קילוגרמים. אבל עם כל הניסיונות האלה, היא אמרה גם שהיא מסתכלת במראה והיא לא מרוצה, הבגדים לא עולים עליה טוב. בעלה זורק לה מדי פעם מילים ביקורתיות לגבי המראה שלה. קשה לה לעמוד בפיתוי כשהיא נמצאת בארוחות משפחתיות. והבעיה העיקרית שלה היא שהיא כל כך אוהבת מתוקים שהיא לא מוכנה לוותר עליהם. מכיוון שעדנה העלתה את נושא האוכל והתזונה שלה, מיד עבר לי בראש להתקשר לענבל ולשאול אותה מה כדאי לעדנה לעשות. בשיחת הטלפון עם ענבל תיארתי לה את השיחה עם עדנה. ענבל הציעה עזרה ראשונה לירידה נכונה ומהירה במשקל ופתרון לבעיה. לא עברו 4 שעות וענבל חזרה אליי עם תפריט מיוחד, הכולל בתוכו גם מתוקים במידה נכונה וגם את האוכל שעדנה לא מוכנה לוותר עליו. חזרתי לעדנה עם התפריט והסברתי לה שאם קשה לה, שתבוא אליי ועזור לה עם התפריט, העיקר שלא תוותר. שבועיים אחר כך באחד השיעורים שלי, עדנה הפסיקה את מהלך השיעור ואמרה שהיא חייבת להגיד משהו. 30 שנה שאני מנסה דיאטות שונות, זו הפעם הראשונה שהצלחתי לרדת כל כך הרבה בזמן כל כך קצר, מבלי לרצות לאכול מתוקים כל הזמן, ומבלי להיות רעבה, ולוותר על מאכלים שאני אוהבת. מה שעדנה לא ידעה, זה שבתפריט המיוחד שענבל הכין עבורה, היה סוד מיוחד שבו ענבל משתמשת במקרים האלה. סוד שעובד בכל פעם כשמישהי מהלקוחות שלנו מציינת את העובדה הזו שהיא לא יכולה מבלי מתוקים. באותו יום הייתה התנפלות המונית סביב עדנה. בעוד בנות ביקשו שעשה להם תפריט. אני הרגשתי שאני רגע לפני דמעות, לראות את הפנים של עדנה זורחות. כשהיא מספרת איך סוף כל סוף היא הצליחה לרדת במשקל, עשה לי ממש שמח בלב. אז את בטח שואלת את עצמך, מה עשתה עדנה כדי לרדת ככה במשקל? מהו הסוד שענבל משתמשת בו פעם אחר פעם בעובד כמו שעון שוויצרי? אז הנה הסוד, הוא מורכב מ3 דברים עיקריים שאמרנו לעדנה לעשות. 1. שילבנו את המינרל כרום בתזונה של עדנה במהלך היום. המינרל כרום עוזר לשליטה על הצורך למתוקים, והוא קיים במאכלים כמו ירקות ירוקים, אגוזים, שמרים ויין. 2. הגדלנו לעדנה את מספר ארוחות שהיא אוכלת ביום. כדי שהגוף יפרק את המזון ויתבצע חילוף חומרים יעיל, צריך לאכול כל 3 שעות. בטח את שואלת את עצמך, איך אפשר לאכול 6 ארוחות ביום? כשאנחנו אומרות ארוחה, אנחנו לא מתכוונות לארוחה גדולה, אלא 3 ארוחות עיקריות ו3 ארוחות ביניים, קצת אגוזים, שקדים, פירות ועוד. 3. הליכה של 40 דקות כל יום. ההליכה היא פעילות אירובית חשובה. דרך הליכה גם משיגים אוויר צח, נטרול ממחשבות טורדניות, ואור שמש מרענן שעוזר להעלות את מצב הרוח. בנוסף לכך, ההליכה מגבירה את חילוף החומרים. אז שימי אוזניות, תפעילי מוזיקה ותתחילי לצעוד. הכי חשוב זה שעדנה לא ויתרה על הדברים שהיא אוהבת לאכול. ובאמת שילבה את מה שהיא אוהבת בתפריט בצורה נכונה. כל הדברים האלה גם גרמו לעדנה לרדת 12 קילוגרמים בחודש. חשוב לנו לציין שמדובר במקרה ספציפי, והירידה במשקל היא דבר אינדיבידואלי לכל אחת ואחת. יש כאלה שירדו 4 קילוגרמים בחודש, ואחרות ירדו 20 קילוגרמים בחודש. מה שחשוב זה לעשות את זה בצורה בריאה, נכונה ומקצועית. וזה בדיוק מה ששיטת 3-4 עושה. השיטה שפיתחנו יודעת לעשות ירידה מבוקרת ובריאה שניתן לשמור עליה לאורך זמן. אם גם את רוצה לדעת איך להגיע לגוף המושלם שלך וכמה קילוגרמים תוכלי לרדת, אני מזמינה אותך למלא את השאלון שנמצא בתחתית הוידאו
ולשלוח אלינו למייל sophie_רז@walla.co.il. אנחנו נעבור על השאלון, נבצע עבורך את האבחון ונחזור אלייך טלפונית בהקדם, בכדי לומר לך כמה תוכלי לרדת ומתי תוכלי לקבל את הגוף המושלם שלך בחזרה. בנוסף, יש לך את האפשרות ללחוץ על הקישור לסרטון נוסף, בו נראה לך את 5 העקרונות החשובים להגעת לגוף המושלם.